אם זה מערב, זה מערב, כמובן. שאתם קוראים את הנושא? כן, זה פסיך. תתפסו עמדות בבקשה, כל אחד שיתפוס פנייה, בסדר? מתאו, מה, אתה טיפש? אני פה, אני שומר עליהם פה, הם פה מדברים למטה, נו. מה קורה? מה קרה? בלאגן קצת, אנשים מרימים את האף שלהם יותר מדי. זה לא ענייני, אתה צודק. טוב, ענייננו. בן אדם שני, מי, מה, מו, כמה, לא. טוב, כזה דבר. יש לי שם, קוראים לו אוליבר נייט. בסדר? בן כמה הוא? הוא נולד ב-94, אני חושב שזה 20 שנה? כן, הוא בן 20. אוקיי. נולד באזור... מה? בגיל כזה צעיר הוא יידרדר למקומות כאלה. את האמת שהוא הייתי כבר מגיל 16-17. מגיל 16! וואי וואי! אתה יודע איך זה, יש ילדים ברחובות, אתה מכיר את הילדים? אלה של המשטרה לא יכולה לעשות להם יותר מדי. שמאל שלך. כמה זמן אתה מכיר אותו? כמה זמן אני מכיר אותו? את האמת ש... תקופה יחסית ארוכה. תגיד, אני רואה אותם, אני יורה, נכון? איך הוא הגיע לפשע? נולד ברחוב, לא יכול לעשות. לא מתוך החניון, רק אם נכנסים לתוך החניון. בוא נגיד שהוא כל הזמן חיפש לרדוף אחרי כסף, זה בן אדם שאוהב מאוד מאוד כסף, חשוב לו. המשפחה שלו לא היה לה יותר מדי. תגיד לי, אתה חושב אולי ימכור אותך פעם אחת בשביל כסף? האמת שיכול להיות שהוא ימכור אותי פעם אחת בשביל כסף, אבל תלוי מה הסכום. עכשיו השאלה מה הוא יותר... האם הוא מפחד ממני יותר מאשר מה שהוא חשוב לו הכסף, ואני חושב שהוא גם נאמן וגם מבין את המקום שהוא נכנס אליו. הוא לא עושה שטויות, אוליבר! בוא נגיד שמהזמן שאני מכיר אותו לא ראיתי אותו עושה יותר מדי שטויות. הוא יושב על התקן של הבחור ש... אני צריך לשים כדי שיתעצבן על אנשים לפעמים, אתה מבין? על הבולדוג. זה המקום. עכשיו הוא נמצא איתי כבר כמה שנים, מוכר סמים בעיקר. שומע את הרכב הזה? יפה, מה זה שומע? תגיד לי, אם אני מביא לו את זה. ואני אומר לו, אתה מקבל את זה אם אתה הורג את החבר שלך. החבר שלו. הוא יהרוג? לא, לא יהרוג, אני מצב. לא יהרוג. אתה יודע כמה יהלומים פה שווים? נראה טוב, כן. מדברים על סכום של מעל כמה מיליונים. נראה טוב, כן. העניין הוא שהוא, יש לו... יש לו מוח עסקי, הוא לא פרייר. הוא מבין דבר או שניים בכל הקטע הזה של לבנות את עצמך. הוא יודע שאם הוא ייכנס איתי לאיזשהו טאקל, יהיה לו בעיה מאוד מאוד גדולה פה בעיר. הבנתי. זה... האוליבר הזה! הוא מבין את העניין. מיסטר פנג, בוא רגע! לגבי אוליבר, המשימה שלך, פנק, תגיד לי בבקשה מהי המשימה של אוליבר. אתה מוכן לשמוע את זה, כן? שלא... לא היה לך שוק או משהו. למה, מה, אני נראה לך מופתע ממשהו? קצת, יש לי, אתה יודע, אחרי הכל, גיל 50, זיכרון קצת קצר. האמת, גם לי היה זיכרון קצר. היום או מחר? היום. הבנתי, טוב. תגיד לי, עכשיו כמה זמן אתה מעריך שמה שקורה ביניך לבין ה... לא יודע מי אלה, עם השייך? לא מאמין שאפשר לפתור את זה תוך שעה, קצת פחות. תוך שעה. אולי יותר, תלוי בחניקה, אתה יודע. לא טוב, ככה. אני לא מכיר אותם יותר מדי. ככה. יותר שמאל. אני, בגלל שמה שקורה פה עכשיו, יש לך 9:20, אתה אומר לבחור שלך אוליבר נייט, תחטוף לי אופיסר, אופיסר רגיל. לא משנה מי, רנג'ר. דפיוטי, סניור אופיסר. שלא יהיה מעל דרגת אופיסר. לוטננט. חשוב מאוד, שלא יהיה מעל דרגת... לא, לא. אתה מגזים, חדיאר. על הזין שלי! סבא, אז יחטוף שוטר. יחטוף שוטר. עכשיו... איפה אתה רוצה את השוטר הזה? יפה, רגע. אתה מביא לי אותו, 9:20, את השוטר ואת הבן אדם שלך. הוא מצלם אותו, ביומן, מכיר את הכניסה, אבל... רק בכניסה. לא להיכנס לתוך היומן לאפס. רק בכניסה ליובלאפס. לגראז' עכשיו תן לי... הבן אדם! אתה רוצה תמונה... תמונה? לא לעלות טוויטר, לא כלום. אנחנו יכול להיות שגם... לא, תמונה תמונה! יהיה לנו עיניים שם, הכל בסדר. אוקיי. כמה דגשים. כן. הם יכולים לעזור לו? הם לא מביאים עוד אנשים מבחוץ? לא, לא, אני לא עוזר לו. שרק שחור? לא, לא, הוא עושה את זה לבד. הוא עושה את זה לבד. הוא לבוש כולו שחור! עושה את זה לבד, עושה את זה שחור, סנצ'ז הוא לוקח לשוטר רק את הקשר,
ואת הרדאר. עכשיו אני אשאל שווה 20. האם אפשר לפצוע את השוטר לפני? לפצוע. אני רוצה שהוא יעמוד על הרגליים או על כיסא גלגלים. אז לא מעניין אותך אם הוא עבר טיפול אצל הסבתא לפני? לא. הבנתי, אוקיי. קל לקל. כל עוד הוא עומד ומתקשר, אני לא הולך לדבר עם אותו שוטר. אני רק מסתכל מרחוק, רוצה לראות אותו מצלמה, שאני מגיע לשם. הוא לוקח את השוטר, 9:20, שם אותו שם, 9:21, הוא מתקפל משם, לוקח אותו איתו עם השוטר, ולא מעניין אותי מה הוא עושה איתו. הוא מניח לי שם תמונה, באמצע הגראז', וזהו, ואני אדבר איתך. עכשיו תקשיב, דבר חשוב מאוד, אנחנו כן. אנשים של זמנים. אם הוא מקדים, הוא מאחר... יבוצע בזמן, הבנתי את זה כבר. לא צריך לעשות. גילרים בהצלחה במה שאתם עושים. אבל אתה מבין שזו משימה לא פשוטה, נכון? בגלל זה זה יהיה רק פעם אחת. יפה, זה בסדר. אם חבר שלך כמה היה? שניים. יבי, שיהיה לו בהצלחה. מה עם הבחור השני? זה ליום אחר, אמיגו. הבנתי אותך, בסדר גמור, טוב. קודם כל, בוא נראה איך הבחור שלך מתפקד, אה? הוא יהיה בסדר, אל תדאג, הוא יעשה את זה לבד. יאללה חלק מהמבחנים שלך זה חלק מהמבחנים שלך יתרוב טוב, תודה ושיתחילו למכור סמים ברחוב נשתדל מה זה, מה זה? אין לכם אישית, נראה לי הם הרגו אותם מה קרה? מה זה? רגע, עצור, שנייה כן, גבר, מה? ראיתם את ה-society בדרך? לא, מה, איזה ה-society? אנחנו נבד וואי וואי, תפסתם מישהו לא טוב הם תפסו את חבר הם תפסו את חבר של חוויאר וואי וואי נו? הייתי בסבתא עכשיו עם האייס סוסייטי ופתאום אני רואה שם חבר'ה שתפסו את פנק מה עשו? תפסו את פנק ראיתי אותם תופסים אותו בחנון בגדים אתה סתם יודע על זה, אוקיי, בסדר בסדר גמור, יופי. זה מצורה, מה אתה חושב? מה, אני לא יודע מה קורה לו? הוא אמור אחרי הדקה להגיע אליי. הבנתי אותך. בוא נראה מה הם עשו לו. טוב. אחרי זה נתחיל עם הפייבום, עם הפצצות. הוא היה חי בסבתא, הם העבירו אותו סבתא. כן, הוא היה חי. זה הכי חשוב. אז הוא יחזור אליי. הוא בריא ושלם. יש לו רגליים, הוא עומד עליו. הוא פתח? אני לא בטוח שהוא פתח את הפה שלו אחר כך, אבל שמעתי אותם ככה בקטנה מדברים, וזהו. והם הלכו... אז לבן אדם השלישי יש לי משימה מעניינת בשבילך. וואו. בן אדם השלישי? וואי וואי. בלי לשמוע. נו. אני נראה לזה את המשימה. בטח כבר חיסול על ה... יפה, אתם יודעים את המשימה. על הגולשים. כן, טוב, הוא רוצה שאני אשלוף את ה-AK. תן עוד כמה אנשים בראש, ונפתור אל תבוא, שומר תקשיב רגע, חוויאר הבחור שלי יש שם ביום אין עוד 5 דקות עם השוטר אני לא יודע מה אתה מדבר, עוד פעם מה זה לא יודע? אני בקושי מכיר אותך, באמצע הרחוב הבנתי אותך אנחנו פה במקום יחסית מבודד, לא ממש רחוב בוא, כנס לבשני רוצה שאני אעלה? בוא קח את האוטו מה יש? טוב, אנחנו פה, מחכים לך בחוץ. תלך שנייה להביא לכם מים. אני אגיד לך מה, אני לא יודע את הכללים של הדיסקרטיות שלך. אתה צריך להסביר לי אם אתה רוצה שאנחנו נהיה באותו ראש. אם אתה רוצה שנשחה באותו נער, לא מכירים. אתה תהיה באותו דבר. לא מכירים. לא לדבר על דברים האלה פה בכביש. אנחנו הלכנו להביא לכם מים פה. מה שקורה קורה. הבנתי אותך הבן אדם השלישי, אם אתה רוצה להרוויח אותו עוד היום זהית בטלפון שלי קשר אליי, אם אתה רוצה תבואו 6 אנשים על 1 5 אנשים על 1 מצידי תהיו לבושים בתור פלס, מצידי לא תשיג לי אותו, תתקשר אליי אכלתי היום את השיפ שקי מביאה לי בשביל הראש מה שרוצה להיכנס? מי שאין לו רכב, תבוא, אני על הבמבה הבנתי הוא זה שידבר גם אתה רוצה שאני אכתוב את הראש? ותקבל 50,000 בתמורה גם חוויאר זה מלחמה חכה לי מייק, חכה
עברתי לך להראות אותך, את עצמך? לא, לא אמרת לי. מוזר, יש פה מישהו בחוץ שעושה לי, יש לך את הטלפון. אנחנו עכשיו הולכים לחטוף את ג'ון פול, סגור? עכשיו אני צריך שנעשה כזה דבר. אני צריך שאחד מכם יתחפש לבלס, בסדר? הוא יתקשר לג'ון פול, יגיד לו, תשמע, עשו משהו לבנג'י. לא, לא, סליחה, אני צריך, אתה יודע מה, ג'ון, תקשיב, אני רוצה לדבר איתך על משהו, קשור להצטרפות, אני רוצה שלויס יעשה את זה, בסדר? מה? אבל... אתה לא, אני, כי אותך הוא יהיה בטוח ייקח, אתה מבין מה אני מתכוון? מה? הבנת, לויס? כן, כן. תגיד לו, אני רוצה להצטרף למשפחה. ואז הוא יגיד לך, אוקיי, בוא ניפגש רק אני, ותגיד לו, אני רוצה להיפגש אבל רק אני ואתה, אנחנו נבוא אחר כך, נפרק אותו, אתה תרים גם את הידיים, נחטוף אותך גם, נזרוק אותך באיזה שיח, סבבה? יופי, מעולה. אחרי שאנחנו זורקים אותך בשיח, מבחינתנו כל הקשר לבלס נקטע, אנחנו לוקחים אותך, אנחנו שמים אותו במקום מסוים שאני אסע אליו, שזה יהיה במרתפים של הווגוס, נקרא לך VR, והוא יגיע לשם, זה לא אותו. למה שדבר איתו? לא. לואיס, תשתהל אם אתם בשכונה שלו. לא! הוא לא יגיע לפני איפה הבא שלך, זה בנג'י. לא, לא, לא בשביל. אז איפה אני יכול לדעת מאיפה אז? אתה יכול, תנסה להסביר איפה אתה. תכניס באיזה משפט. תכניס במשפט, תגיד הנה הנה הגראז' משהו כזה. תגיד יש פה אווירה, יש פה אווירה טובה באזור שאני פה, כאילו, תגיד האזור. בתוך בית, אחי. בתוך בית. כן, אני יודע, בן שיהיה חלל. אתה בתוך בית, נכון? מה זה, אימאלה? שיחה גבל. אחי, תכנית הרכב שלך טוב, אתה באפרטמנט, למה אתה... נוסעים ברכב. הוא באפרטמנט. אלא, יש לנו. אני בא, אני בא. אה, לא כזה. אימאלה, כמה אנשים, מה זה? זה, תפסיק. טוב, אני אתנגרה שדום, זה חדש. לא, שימשיך, טוב. לא, אין לך מה לציין פה, רעי. אין מה, אתה יודע מה אתה נעצור פה אף אחד לא יבוא אלינו, אחי. מה הוא אמר, אבל כמה שנייה זה נשמע סס. איזה טומטם אתה, נו. אם זה נכון, אחי, אפשר לפעול, אפשר, אפשר. פעל, פעל. יאללה. יאללה. גרש אדום. נו, אבל למה, בנג'י? יכול לכם, מה אתה עושה? אם הייתי יכול, אם לך את האמת, הייתי עובד עליך. מפרקים, מפרקים. אם אני מה זה? לא לראות. תרימו את הידיים שלכם, תרימו. תרימו הידיים שניכם, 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 תעזוק אותו. טוב, אל תוציא, אל תוציא. בוא לפה. תרים את הידיים שלך, זריז, תרים את הידיים. תרים ידיים, תרים ידיים, תרים ידיים. תרים ידיים. תעשו את שניהם. תעלו. אי אפשר להכניס, אי אפשר להכניס. מה זה? בוס, אתה שומע? הלו? אנחנו מגיעים עוד רגע, בוס. פיתות? עם הפיתות, כן. יאללה, אני מביא את ההומוס ומה... יאללה. רק נוטלוס פה בנהר קרוב. סגור. סבסטיאן זה... בילי, תצאו החוצה רגע, תאבטחו את המקום. סי-ג'יי, תפוס את העמדה שם למעלה. איזה עמדה? שם, שם. אי אפשר. שלוף את הנשק שלו בבקשה. נכנסת אליכם. הכל טוב, תמשיכו להיות שם. איפה, איפה חורכי? אני פה. הבנתי.
תשאר פה עוד רגע הוא יגיע. מה אומר? מה החמוד שלי? אני בסדר. אתם יכולים להוריד אותה מסכה? תוריד, תוריד לו פלסטיק. תן לי, תן לי, תן לי. אתה רוצה לראות את הפנים היפות שלו. הוא הולך שמאל. בוא, ביתי, בוא. תוריד לו רגע את האזיקה בבקשה. אני צריך להוריד, אני קורא. אתה רוצה שנוריד לו את האזיקים? תוריד לו, אם אין עליו כלום תוריד לו. ושהוא יוריד את המסכה בעצמו. תוריד ממנו את האוזי, תוריד לו את האזיקים. יופי. עכשיו תוריד לו את האזיקה ושיוריד את המסכה. לדבר כמו בני אדם. תורידו לו אזיקה, אין עליי. מי איזה קוצצה תורידו? אהלן. איזה פרצוף יפה יש לך. למה לא חשפת לי אותו שהנית אותי? וואלה, לא ביקשת, אם היית בקש הייתי מורידך. בטח. ביקשתי הרבה דברים שם. לא נהנתם לכולם. מה היה הפשר מה שעשיתם לי? אני לא מצליח להבין את זה. למה שתעשו את זה? למה שבן אדם יבוא וייתן לי פתקים והוראות מה לעשות, תסביר לי אתה. למה לא? אני יודע, זה מביא לכם הטבות, כמו שאמרתי כבר. הולה. כן, אתה יודע, ברגע שאתה שם לי פתק, אני לא יודע את ההטבות, זה מגיע עם זה, זה לא הטבות. יכולים ללכת. סיימנו פה? כן. יש לי תחושה שיעריתי. כן, זה האוזי שלי. תביא לי אותו, זה האוזי שלי. שים עליו אזיקים. לא, הטלפון שלו אני לא צריך. אין לנו כאילו. חורכה, תודה אמיגו. שמחה. יאללה, זזנו. מה אני אשמע? מה הולך? תוציא דף, פנק. תוציא דף? כן. אין, הכל טוב. אתה בסדר? עובד נקי, תמיד הכל בסדר. הסתדרתם עם הבחור שלכם? בטח. ומה זה, איזה בחור? יופי, ככה אני אוהב לשמוע, זה טוב. איזה גיבן שם שם של הבן אדם השלישי. פוטוגני. מה זה, את מי אתה רוצה לפייק, תכיר? לא. למה, לאיפה ראיתם שצילמת? לא, אתה יכול ללכת. תרגש והוא ילך. אוקיי, יבוא לאסוף אותו, בבקשה. אני איפה, אני מאמור. טוב. מה טקו? עקרונית, הוא נראה בן אדם לרוץ. יהיה בסדר, צריך להבין אותו קצת, הוא ילד. הוא לא נראה לי כמו בן אדם שיכול להחזיק אקדח ולא לראות. אבל, בגלל מה שאתה עשית בשבילי, הוא ייכנס. והוא אצלי על הכוון, אצלי. גם אצלי. שלא עשה טעויות ושטויות. אל תדאג, כל מי שתחת חסותי בסוף לומד. אנשים שלי בגמילות עושים את הדברים שלהם בדרך הנכונה בזמן האחרון. אז טוב מאוד שאתה שומר על המילה שלך, בנג'י. אביר... בינתיים, המילה שלך היא מילה. נראה לי מה יותר חזקות שפגשת. אני יכול לראות שזה יישמר ככה, סי. יישמר, יישמר, אל תדאג. ותרחיק את האויבים שלך, ממך. תתראות. שיהיה אחלה יום. תודה רבה.